אוקיי, אז בואו ונראה את ויז'ואל קומפוזר ומה זה אומר. אז אני אכנס לעריכת הדף, ואפשר לראות שיש לי כאן כל מיני חלקים, אני כבר כתבתי, אז יש לי כאן, בואו ונראה את הדף מולנו, את החלק הזה, שלום אני כותרת, ואז יש לי כאן שתי עמודות, X היא תבנית מגניבה מאוד עם תמונה, ובואו נגיד שאני רוצה להוסיף עוד משהו, אז אני יכול להוסיף אה, עוד אלמנט לכאן, עוד שורה שלמה, ואני יכול לקבוע לכמה עמודות השורה הזאת תהיה מחולקת. בואו נגיד לשלוש, זה נראה לי נחמד. יש לי כאן כל מיני דברים שאני יכול להוסיף, כמו סליידר, פרומו, pricing table, טבלת מחירות, תמונה, כפתור, קוד HTML, ככה שאפשר יהיה לראות אותו. קוד דוגמה, כלומר, אפשר גם להוסיף JavaScript, אקורדיון. בקיצור, יש פה הרבה דברים שאני יכול להוסיף, אבל בשביל הפשטות, בואו ונוסיף תמונה. והאמת שאין לי כרגע תמונה להוסיף, אז יש לי רעיון אחר. בואו ונראו רגע את זה, נעשה משהו קצת יותר אקזוטי. מחקתי את כל הרוב, שזה בדיוק מה שרציתי לעשות. בואו נוסיף שתי עמודות, ובואו ונוסיף משהו כמו סקיל בר. אז אני יכול לתת ככה כותרת, ידע בוורדפרס, לא 100, בוא נגיד 90%, 80% יצא לי גם בסדר. מקצוען אמיתי, נוסיף את זה, ובואו נוסיף עוד אחד. סליחה, במקום להוסיף חדש אני פשוט אשכפל את הקיים, אני הפלתי 2. ידע ב-HTML 85%, אחלה ידע, ונוסיף עוד אחד, וידע ב-PHP 33%, דרוש שיפור ניכר. אני רוצה להזיז את זה דווקא לצד הזה, שזה יהיה כאן. ובואו נוסיף איזשהו טקסט ככה, איזושהי פסקה, טקסט, וסתם נביא לנו איזה לורם פסום. ככה. לא בינלאומי, סליחה. לורם פסום בפעולה. ניקח לנו את הפסקה הקטנה והחמודה הזאת. נעשה סייב, ובואו נראה מה קיבלנו. האמת שזו פעם ראשונה שאני משתמש בסקיל בר, יכול להיות שזה דורש תרגום. לא, הוא דווקא נראה לי בסדר, אז יש לי כאן את הטקסט שכתבתי, ואת התכונות כמו שהם. ובואו נוסיף עוד משהו ככה שיהיה נחמד, אז נוסיף שורה חדשה. אייקון ליסט. אני לא צריך לכתוב כאן כלום. אייקון ליסט אייטם. יום יפה. ניתן בטקסט, נכתוב בטקסט. טייפ לא משנה לי כרגע. או שזה כן משנה לי, אולי... סליחה, כן, בטח. זה בעצם אז בואו נבחר פעמון. ובואו נבחר עוד אחד. הבטחת מידע. או שאתם... סליחה, אני יודע מה שאני אעשה פה, אני אעשה איזשהו גריד. נראה לי שזה יהיה יותר... יום יפה. זה מראה לכם בדיוק את היכולות שיש לה. אז יהיה לי 3 פעמונים שאומרים יום יפה. לא נשחק עם זה יותר מדי. יום יפה, יום יפה, יום יפה. כמובן שאפשר להגדיל את האייקון ולעשות כל מיני דברים, אבל זה סוג של דוגמה למה שאפשר לעשות. בואו ונגיד ואני רוצה לשנות את הצבע של הרקע של דף רק של זה. אני יכול לעשות את זה קצת ורדרד. ושוב, זה לא יראה כל כך יפה, אבל רק שתבינו את הגבישות ואת היכולת. אז החלק הזה עכשיו הוא ורוד.
ובואו ונגיד שאני לא אוהב שזה כל כך צמוד, אני באמת לא אוהב שזה כל כך צמוד, אז אני יכול להוסיף דרך כאן פאדינג, זה קצת CSS למי שלא יודע, 0.5px, save, עדכון. עכשיו זה קצת זז, אני חושב שאפשר לראות את זה, שאתם רואים את זה, שהטקסט לא כל כך צמוד לתיבה. ובואו ונוסיף לנו איזה תמונת רקע, נעשה עוד רוב, וברוב הזה נדאג שיהיה תמונת רקע דווקא. אז background image, נבחר את הדבר הזה, ניתן לזה איזשהו פאטינג, אז נגיד 100px, 100px זה מאוד גדול, ונעשה save, עדכון. ויש לי עכשיו את הרקע הזה, זה לא כולל כמו שחשבתי, ובואו ונשכפל את כל זה, ונוריד את זה למטה, אני סתם משתגע פה, נשים את זה כאן, ובואו ונכתוב כאן משהו גם, נוסיף ככה איזשהו טקסט חמוד, סליחה, טקסט, שלום עולם, h1, בואו נשים את זה כאן, ואני דווקא רוצה שיהיה לי קצת יותר פאדינג, אני חושב בוא נגיד 250 על 250 ונעשה עדכון, נראה מה קיבלנו. שלום עולם, טוב, זה קצת מצחיק יצא אני יודע. בואו רק נשנה את הטקסט שהוא יהיה באמצע ונשנה לו את הצבע ללבן, לא את הטקסט הזה, סליחה, cancel, את הטקסט שיש כאן, טק, ונשנה אותך ללבן כדי שתהיה בולט. עכשיו יש לי כאן טקסט, תמונה וזה, ואני אראה לכם עוד אפקט מגניב, זה שזה יהיה פרלקס, ואתם תראו למה הכוונה, ובואו וניקח את הטקסט שיש כאן, ונוריד אותו לכאן למטה, ובואו ונשכפל אותו פה, סליחה, לא רק את זה אני רוצה לשכפל, אלא את כל החלק הזה אני אשכפל, ונעלה את זה גם למעלה, ויהיה לי קצת כיף חיים. עכשיו יש לי כאן תמונה שהיא פרלקס, אז כמו שאתם רואים שאני יורד זה משתנה עם זה שאני יורד, וזה פחות או יותר ככה דוגמה מאוד קטנה ומאוד פשוטה ליכולות של ויז'ואל קומפוזר, אחד הדברים האהובים עליי.